חג חנוכה עבר, ואולי אכלנו קצת יותר סופגניות ממה שרצינו. לא נורא, אנחנו רוצים לרוץ כבר לחדר הכושר ולשרוף את הקלוריות האלה, אבל חכו רגע, אולי זה לא הרעיון הכי טוב. יכול להיות שאנחנו נפצה באכילת יתר על הקלוריות שאנחנו שורפים, או לחלופין, יכול להיות שהגוף שלנו יגיב בעייפות יתרה, ואנחנו למעשה נשרוף פחות קלוריות במהלך היום. הפעילות היתרה שאנחנו עושים לא בהכרח תעזור לנו. האם אני אומר לכם לא ללכת לחדר הכושר ולא להתאמן או לא לרוץ ולשרוף קלוריות? לא. כמובן שאנחנו רוצים גם להתאמן, גם לרוץ וגם לשרוף קלוריות, וזה דבר נהדר. אבל חשוב לנו לזכור ששגרת האימונים שלנו צריכה להישאר אותו דבר. האימונים הם לא עונש ולא פיצוי על אכילת יתר. הגירעון הקלורי שלנו יבוא מאיזון נכון בין הוצאה קלורית להכנסה קלורית, ולאכול נכון אנחנו צריכים בכל מצב. אז להמשיך להתאמן כמו שהתאמנו עד עכשיו, לאכול טוב, בריא ונכון, ובמידה שנכונה לנו, זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות.